חברות וחברים, ברוכים השבים לסלון למחשבה ציונית של תנועת אם תרצו. ברוכים המצטרפים הבאים גם למאזיננו בפודקאסט של תנועת אם תרצו. היום אנחנו בסשן רעיון מיוחד בסלון למחשבה ציונית בעונתנו החדשה, בעונת החורף, בסלון החדש שלנו. והיום אנחנו הולכים לגוע בנושא חם, חם לוהט בחברה היום עם כל השינויים הפוליטיים שעברו עלינו. ואכן, הנושא שאנחנו ניגע בו היום, מי מפחד מחרדים ציונים סלש, שאנחנו תופסים ציונים, או לשיטתם חרדים דורשי ציון, אוהבי ארץ ישראל, רוצים בטובת ארץ ישראל וכן הלאה. איתנו היום נמצא הרב יהודה אפשטיין, יושב ראש אגודת קדושת ציון. ברוכים הבאים הרב יהודה. ברוכים הנמצאים. נוסעים מאוד שבאת איתנו, אתה תיתן לנו, שבאת כמובן אלינו לסלון, אתה תיתן לנו נקודת מבט מאוד מאוד ייחודית. איך נתפס כל הקטע הזה שאנחנו קוראים לו ציונות, על פי מה שאנחנו מכירים אותה, אצלכם, באגודה, שהיא פשוט סוג של מהפכה קטנה בעולם החרדית, של אתם, כמו שאתה קינית את זה מקודם בשיחות המוקדמות שלנו, דורשי ציון, רוצים את ארץ ישראל, חשוב, בראש מעניכם, עבודת השם צריכה להתמקד בארץ הקודש, העלייה היהודי מכל עולם, זה די מזכיר את מה שאנחנו מכירים כציונות, אבל לא בדיוק, ועל זה אנחנו באמת נדבר היום. כבוד הרב, קודם כל, אתה כמובן הקמת את אגודת קדושת ציון. לפני 8-9 שנים? 7.5. כן, 7.5 שנים. אנחנו נשמח אם תספר לנו בקצרה קצת על האגודה ועל הפו... מה הביא אתכם לעשות את זה, מה הביא אותך, הרקע שלך וכן הלאה. כן, למעשה הנושא של דרישת ציון על תארת הקודש, כמו שאנחנו מגדירים אותה, זה לא משהו חדש, זה לא איזה אידיאולוגיה חדשה שפיתחנו, שהמצאנו, וזה בעצם ה... היחס המקורי, התורני, שהיה לכל יהודי בכל השנים. 2000 שנה כל יהודי מתפלל 3 פעמים ביום, ותכוון עינינו בשובך לציון. כל התפילות, כל החגים היהודיים, הכל סבב תמיד סביב הנושא הזה של השוב לציון, וממש כל מקום שתפתח, אתה תבין שזה הנושא המרכזי שהתורה מדברת עליו. אז יש כאלה שדנים אם זה מצווה דאורייתא, מצווה דרבנן, ואני חושב שיש פה משהו הרבה יותר מעוד מצווה, מעוד איזה, אם היה עוד מצווה בסדר, ויש הרבה מצוות חשובות וצריך לחזק את כולם, אבל ארץ ישראל זה בעצם הדבר שמחבר אותנו עם הקדוש ברוך הוא, השטר כתובה שלנו, שזה בעצם ספר התורה שמגדיר את היחסים בינינו לבין בורא העולם. אז התפקיד שלנו זה לקיים את המצוות, ומה שהוא נותן לנו ובעצם השכר של קיום המצוות וכל המצע שעליו צומח היחס בינינו לבין הקדוש ברוך הוא זה ארץ ישראל, וכמובן בית המקדש, שזה הנקודה המרכזית של השכנת השכינה. אז לקחת את כל זה ולשים את זה בצד, או לתת איזה הגדרה של עוד איזה מצווה, וזה פשוט כמו, זה לראות את העצים ולא לראות את היער. זה עשה נזק לעולם החרדי דווקא בזה שהתייחסו כעוד מצווה ולא כדבר מרכזי. בוודאי, בוודאי. ולקחת את התורה הזאת שבאמת מבטאת את כל הקשר שלנו עם בורא עולם בכל רבדי החיים, ולהתחיל לחתוך אותה לחתיכות ולהגיד, תקיים עוד מצווה ועוד מצווה ותלמד תורה וזה, אבל אין פה איזה משהו שבאמת מחבר את הכל ביחד ויוצר את הקשר הזה עם הקדוש ברוך הוא. אז כמו שכן, מפני אחד היינו גלינו מארצנו, היינו בגלות 2000 שנה, והיהדות שם קיבלה צורה שלא הייתה ברירה, כלומר לא חיינו בארץ משלנו, לא היה לנו צבא משלנו, לא היה לנו כלכלה משלנו, לא היה לנו ממלכה משלנו, לא היינו במקום אחד, לא דיברנו שפה אחת. אז כן, השתדלנו, כן, הספרי אומר שאת המצוות צריך לקיים בחוץ לארץ, כדי שכשנחזור לארץ הם לא יהיו אלינו כחדשים. בעיקרון כל מי שפותח בעיקר חומש דברים, אבל כל התורה כולה, הוא רואה שארץ ישראל זה המקום שבו מקיים את התורה בחוץ לארץ. כן, בכלל זה הגמרא אומרת שבזמן גלות בבל, ביחזקאל היה בבבל, באו אליו הזקנים, אמרו לו, נגמר הסיפור, כאילו, למה צריך לקיים את התורה בכלל? כאילו, זו הייתה התפיסה הפשוטה. אז הוא אמר להם, לא, אתם תחזרו לארץ ישראל, ולכן תקיימו את התורה, גם פה, וגם שגלינו בפעם השנייה, הסיבה שקיימנו את התורה שם, זה כדי שנשוב לפה, ונשוב לחיות עם בורא עולם. אז עכשיו זכינו, הקדוש ברוך הוא החזיר אותנו לארצנו,
זכינו למה שאבותינו כל כך חלמו על זה ושאפו לזה וכל מה השערים עניין. פתוחים, השערים כן, פתוחים כן, אחרי המון כן, זמן, הכל, או שלא היה פה כלום, או שהתחיל להיות פה משהו, השערים כן, היו סגורים. כן, כן, והיום זה אפילו לא כמו פעם, פעם היה צריך למסור נפש, תלמידי הגר"א שעלו לארץ, מספרים, לפעמים שקלו מספר 30 שנות הייסורים, הם מתו שם כמו מי שמתו שם מתוך כ-700 איש, 500, וזה, מתו ממחלות וזה. אבל לפני העלייה הראשונה, אפילו לפני כן, מה שאנחנו הרבה מחלים. לפני, הרבה לפני מה שזה, כן, כן רבי סולומון שקלוב עצמו, אשתו ועשרה ילדים שלו, אף אחד לא נשאר, כולם, זה כאילו, הם עשו נפש בצורה, זה, אז היום אתה קונה כרטיס טיסה ועולה ומקבל סל קליטה, כאילו. מצווה כל כך פשוטה, ואם כי כל כך חשובה, ואתם רוצים להחזיר את זה לקדמת הבמה, את המצווה החשובה של יישוב הארץ ובניית ארץ ישראל והרחבתה והביטחון של יהודים פה שלא היה לנו בגלות הגיאוגרפית, כן, אנחנו עדיין לפי תפיסות רבנות בו בגלות עדיין, אבל תספר לנו, היוזמה שלכם קדושת ציון, להחזיר את זה לקדמת הבמה, איך זה נעשה בפועל? מתי החלטת להקים את זה? איך הגיע לך הרעיון? האמת שכבר שנים היינו קבוצה של אברכים שזה היה נושא הזה בער לנו בזמן הטיהור האתני בגוש קטיף שקוראים לזה התנתקות. אנחנו היו הרבה שרצו להתעורר ולעשות זה והיו כמה יוזמות והם לא כל כך תפסו ועכשיו ברוך השם כנראה שעם עוד הרבה תהליכים שקורים היום מאוד במהירות אז גם זה תפס תאוצה ופתאום גילינו שיש כל מיני יהודים ששנים או, או, או כאלה שבאמת קראו את מה שכתבנו והשתכנו או כאלה ששנים חיכו שכן הרבה הרבה תלמידי חכמים אמרו לי כל כך הרבה שנים חיכינו שמישהו יכתוב את הדברים האלה כאילו זה סוג של גחלת לוחשת מתחת לפני השטח שברגע שאתה הרי כל מי שלומד את המקורות כל מי שלומד זה אז מבין שיש פה יש פה משהו מרכזי שאנחנו מפסידים אותו וכמו שאני אומר, גם המציאות, הציבור החרדי מאוד גדל גם, מאוד, כן, כי בעצם הוא באיזושהי תקופה של מעבר ממצב של התגוננות ומצב של קהילות שעוד, מה שהיה בשואה, גם השואה הפיזית וגם גם ברוחניות, גם ברוחניות. כן, כן, היה באמת ממש מצב שכן, ניסו לשמור על הקיים וזה, וכל הנושא היה לשרוד, כן, אני לא יכול להגדיר בדיוק לשים את האצבע באיזה שנה זה קרה וזה, אבל זה בוודאי בעשר שנים האחרונות קרה איזה משהו שהציבור הזה הפך ליותר מציבור, וזה בעצם, כן, אני לא רוצה להגיד עם, כי אנחנו שייכים לעם היהודי, אבל זה באמת, המציאות היא אחרת לגמרי, ההתמודדויות הן אחרות לגמרי. אמר הגאון הגדול רבי זלמן נחמיה גולדברג שהיה ממורי דרכנו זכר צדיק לברכה הוא נפטר לפני שנתיים הוא אמר פעם לאחד האנשים שלנו הוא אמר רב של עיירה קטנה צריך לפסוק בשאלות של עיירות קטנות רב של עיר גדולה צריך לדעת לפסוק בעיר גדולות רב של מדינה צריך לדעת לפסוק ברמה של מדינה ואנחנו פשוט עשינו איזה, עברנו איזשהו פאזה, עברנו איזשהו שלב שלוקח זמן לציבור לקלוט את זה, אבל אי אפשר להתמודד עם המציאות של היום בכלים של פעם, כי זה לא אותה מציאות. זה בדיוק מה שהרבה חוששים, אנחנו רואים היום את הפאניקה שנתקפה בחלקים גדולים פה בעם ישראל, יושב בציון, מספיק שבן אדם יושב עם לבוש חרדי כמו הרב, כמוני מאפיינים של מראה חרדי, כמובן זה גם זה, על מנת להטיל בהם אימה, ואתה מכל אמרת, אנחנו אותו עם. ממה יש לפחד? ממה הם כל כך מפחדים? הרב, זאת אומרת, אנחנו אותו עם, והגורל שלנו פה, כמובן, יהיה אותו גורל, אם כמובן רוצים, כמובן ברעתנו, וסלנו, ידמתי עליה עליונה, ולכן זה גם חשוב באמת לשמוע, איך אתם באמת רואים באמת את האתגרים של זה, אבל אנחנו נגיע לזה עוד מעט, אנחנו נגיע לזה עוד מעט. אתם שמים דגש, כמובן, אתם מוצאים אלון, אתם פועלים למען התיישבות בכל הארץ, איפה שכמובן יותר כדאי לאחוז. תספר לנו עוד הפעילויות שלכם חוץ מאלון, שבאמת מדגיש את הצורך הזה בדורשי ציון, בדרישת ציון, במרכזיות של ארץ ישראל, בהתאם לאתגרים של הדור שלנו. אז שוב, כמו שאמרת, הגיליון שאנחנו מוצאים זה בעצם מרכז הפעילות, כי אנחנו עוסקים בעיקר בתודעה. כלומר, אנשים אומרים, תקימו יישובים, תקימו זה, יש ברוך השם הרבה ארגונים שצמחו בעקבות מה שאנחנו כותבים, ואת הכל כולל ארגוני בת, זה לא, אבל הנושא שלנו זה התודעה, כי אנחנו מבינים שאם התודעה תהיה נכונה, הציבור החרדי מאוד מוכשר, כשהוא מבין שצריך לעשות משהו, הוא עושה את זה יותר טוב מכולם, כן? רק צריך, הנושא של להבין, אז בעיקר הנושא זה הגיליון,
יש לנו ועידה שנתית שאנחנו עורכים או ביום ירושלים או סמוך לו לפני החג, לציין את הניסים של ששת הימים, שזו אמירה מאוד חשובה שהציבור... סימנים גדולים, סימנים גלויים אפילו, אנחנו רואים שם דברים... כן, כן. עכשיו, אנשים לא יודעים אגב, אבל המשגיח עם פוניביץ' הרב יחזקאל לוינשטיין, מי ששמע עליו, שהיה נחשב כאילו בגדולי בעלי אמונה בדורות האחרונים וזה, אז הוא דיבר על מונחים של ניסים בסדר גודל של קריאת ים סוף, על ששת הימים. עכשיו, יום אחד, פשוט זה נמחק מהתודעה החרדית, נכנס שם איזשהו מהלך אחר. אתה תרצה לדבר על העניין הזה, למה זה נמחק? אם היה אנשים שהיה להם אינטרס בעולם החרדי שהניסים האלה לא יקבלו את הבמה הראויה להם? כן, בוודאי, בוודאי שהיו. זה חבל לנו, כן, אנחנו פשוט, קרו פה דברים גדולים, ארץ ישראל הושלמה, התרחבה גם בלי רצון של פוליטיקאים מסוימים שלא שאפו לקו הקדוש ברוך הוא נתן להם את זה במתנה. כן, אולי גם נגיע לעניין הזה. ובכל זאת, אז אתה, אז קודם כל אפשר גם מילה על זה, מי רצה כמובן להעלים מהתודעה את הניסים הגדולים האלה בגלל צרכים פוליטיים, ואיך אתם מתפסים גם בעולם החרדי? אז שתי שאלות במכה אחת. אבל אנחנו נסיים קודם, אמרת על הפעילויות שלנו, אז אנחנו שוב עושים, אז יש את הוועידה הזאת שהשנה היו מעל 1,000, יש אומרים 1,500 אפילו איש שהגיעו, אנחנו עוסקים גם בהקמת יישובים, יש יישוב ליד מיצר בשם דרך אמונה, שאנחנו מקווים שעכשיו, פעמיים ניסו לעלות ופינו אותם, אנחנו מקווים שעכשיו בממשלה החדשה היא יותר קל, יש באזור בנימין עוד משהו שבעזרת השם הולך לקום. היינו השבת בחברון, היינו שבת מיוחדת לבחורי ישיבות, 150 בחורי ישיבות בחברון, בחורי ישיבות, מהישיבות הכי, באמת, השתתפות אקלקטית, זאת אומרת, היה גם חסידים, גם ליטאים. כן, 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 היית רואה פשוט, כן, חסידים, ליטאים, בני חוץ לארץ. פשוט להביא את כולם, לאחד את כולם סביב ארץ ישראל, סביב הערבות. כן, כי ארץ ישראל באמת מאחדת את כולם, אתה באמת רואה, והיו גם משפחות שם, בקיצור, אנחנו עוסקים שיעורים, המון, כל מה שבעצם קשור להחדרת התודעה הזאת. וברוך השם, הרבה מהזמן מושקע בלדבר עם אנשים שקראו את הגיליונות ויש להם שאלות ויש להם, ומה שאנשים מספרים שזה יצא להם מהפך בכל התפיסת חיים, וזה מתרחב מעבר לנו, זה בגלל שאתה מבין, אנחנו דיברנו, התמקדנו בארץ ישראל, אבל יש עוד נושא שזה שעצם העובדה שאנחנו אומה ולא יחידים, ושהתורה ניתנה לנו בתור אומה ולא בתור יחידים, זה זה משהו שהציבור החרדי הכללי לא תמיד שם אליו לב, אבל ברגע שאתה אומר לו את זה, ברור, זה מה שכתוב, כאילו. וזה משנה לאנשים את כל התפיסה, ופה אנחנו מגיעים גם לנושא של היחס לכלל ישראל, לציבור שעדיין לא מקיים תורה ומצוות, שזה יחס הרבה יותר של אחריות, הרבה יותר של אכפתיות, שכמובן, כן, הרצון בניצחון ישראל וההזדהות עם, כן, עם כל המאבק שמתנהל פה כנגד האויב הערבי ובכלל. ושוב, זה עיקר הפעילות שלנו. יפה, ואיך אתם באמת נתפסים? כמובן אנחנו כמובן חייבים לציין, אתה יודע, אנחנו מדברים על האויב הערבי כחברה הכללית הערבית, זאת אומרת, המילה הזאת גם כן, מה שנקרא אצלנו ציונות, אצלכם דרישת ציון, לא שציונות זה דבר רע, פשוט אצלכם זה יתפס אחרת, בגלל תהליכים היסטוריים שאתם פחות מסכימים איתם, והלוואי שזה יהיה הסכמות שלנו, כן? אבל הנקודה היא שבאמת יש באמת גם ערבים, אתה יודע, שדווקא יהודים שלטובתם זה החזון הזה, של לחיות תחת שלטון יהודי, תחת ריבונות יהודית. להם אנחנו כמובן, יש הרבה שמבינים את זה היום, יש להם גם אגף ערבית מאוד מפותח. בעזרת השם גם לחזק גורמים כאלה, זה דבר שהוא גם כן בראש מעיינכם, או שאתם מתמקדים בעולם החרדי, הסברה, תודה. אנחנו בעיקר מתמקדים כרגע בעולם החרדי, אני מדגיש כרגע, כי כשהעולם החרדי יעמוד על התקונתו, אז יהיה ודאי הרבה מה לעשות גם כן בתוך עם ישראל, כלפי הגויים, שוב, ההלכה אומרת לי בצורה די ברורה, גוי שרוצה להיות כאן, לקבל את הריבונות שלנו, לקיים שם מצוות בני נוח, לקבל את התנאים המקבילים של עבדות ומיסים, ההגדרה של גר תושב, יש, אני לא יודע, לא אכניס פה את הצופים לזה, הרמב״ם והרייבד וזה, אבל בוודאי, כמה היום בגלל המדיניות המוטעת של ממשלות ישראל, משך הדורות שנתנו לערבים להבין שיש להם סיכוי פה לקבל זכויות לאומיות, אז אני לא חושב שיש הרבה שמבינים את
בהחלט, השיא כמובן מגיע למסירת שטחים, ולשים את האויב הכי שפל שלך ב-80 השנה האחרונות, אתה מדבר על אוסו, לשים אותם בחצר האחורית שלך, שלא יודע אם יש לזה אך ורע בהיסטוריה. חושך מאוד גדול של אותם ימים של הפוליטיקאים, של מי שתמך בזה, אבל בסדר, וכמובן היו את אלה שדרשו את ציון, דרשו את שירות הארץ, והיום הם צודקים, ואנחנו אולי נדבר גם על זה. ואיך אתם מתפסים בעולם החרדי? ספר לי קצת על ה... יש גורמים שוליים בחברה הישראלית שיוצאים נגד אם תרצו בצורה פשוט מגעילה, בצורה לא, לא, לא פרופורציונית. האם גם לכם יש בעולם החרדי אנשים שלא אוהבים את היוזמה שלכם? אז כמו ש... אז בזה, כמו שאמרת אצלכם, יש גורמים שוליים, הם עושים הרבה רעש. זה לא עולה הרבה כסף ללכת לאיזה בית דפוס ולהדפיס פשקווילים. כן. אבל אני לא רוצה להתייחס אליהם יותר מדי, כי הם באמת שוליים. לא צריך לתת להם דבר, אני גם יכול להגיד לצופים שלהם, זה אותם אנשים שזה גם הרבה... אתה תראה אותם ברכבת, אתה תראה אותם באיזה... אנחנו לא צריכים להתבייש להגיד שמדובר בגורמים מסוימים בחסידות סאטמר, ובנות אותו הכרת שפלגים שיתפו פעולה עם השפלים מאויבי ישראל, וזה תעודת כבוד אליכם, שאנשים כאלה יוצאים נגדיכם. הנקודה היא פה באמת, חשוב פה להדגיש שאנחנו, יש לנו המון צופים שהם לא חיים אורח חיים דתיים, לא אנשים דתיים, ולפעמים יש תפיסה, אני גדלתי בעולם החילוני, ולפעמים יש תפיסה כזאת שאתה רואה איזה חרדי שורף דגל ישראל או אומר דברים מאוד מאוד קשים נגד נוכחות בארץ ישראל ועל הפיקורסות ועל הכפירות, לפעמים אנשים חושבים, יושבים בתל אביב, בגוש דן, בשרון, חושבים שזה כל החרדים ככה, וזה מה שקורה לפעמים, שאתה יודע שהתקשורת מראה משהו שהיא רוצה להראות, אבל יש אהבה, יש אהבה, זאת אומרת, אני לא יודע אם אפשר להגיד מדינת ארץ ישראל בטוח, אבל לריבונות היהודית פה בארץ ישראל יש הערכה. בוודאי. נכון? זה מוביל אותנו כמובן לשאלה הבאה. מדינת ישראל, צבא הגנה לישראל ומלחמות ישראל, ניסים גדולים קרה לנו פה בזכות זה שאנחנו בארץ ישראל. מה התורה אומרת על זה? מה אומרים זה גדולי ישראל לניסים הגדולים האלה? אין ספק. יחזקאל הנביא מנבא בעצם את מה שקורה היום. ועכשיו יש... בציבור החרדי, שוב, היחס הבסיסי, מה שהלב מבין ומרגיש כשהוא רואה זה, זה ודאי, הוא שמח בניצחונות והוא מזדהה עם מה שקורה. עכשיו, יש בעיה, כן. התורה אומרת, התורה מבטיחה, אם נקיים את המצוות, נזכה לישועות, אם לא, אז חס ושלום זה. אז יש, ספר יש, דברים יש... על רגל אחת. כן, כן. כן. עכשיו, יש הרבה שמאוד מתקשים עם הדבר הזה. איך זה שדווקא אלה שלא... חלקם, כן, היום יש הנהגה, תקרא לזה לא דתית, אבל פעם זה היה ממש אנטי-דתית ובצורה הכי... אנחנו מרגישים שזה מתחיל דווקא... לפרץ את כן, זה, כן. כן, אבל איך זה שדווקא הם, כן. דווקא הם זכו להקים פה זה, מה שאנחנו לא זה, אז לא ייתכן, זה לא יכול להיות שזה מהלך שהקודש ברוך הוא. מי כן עשה את זה, הם לא יודעים להגיד. על כל פנים, הקושי העיקרי של הציבור החרדי זה עם הנושא הזה. כלומר, בוא נגיד, יש שתי נקודות, ויש נקודה אחת שיותר קל להסביר שיש, שיש כזה דבר גאולה בדרך הטבע. זה נכון שהגננת לימדה שיבואו כנפי נשרים ויקחו אותנו והכל יקרו ניסים ובית המקדש יקרו בשעה. זה נכון שלימדו ככה, אבל הרבה מבינים שכמו שבכלל זה פרטים שכל אדם, כן, הוא מבין שצריך לעשות פעולות מעשיות וזה, אז ככה זה גם באומה, זה דבר שיחסית קל להסביר. מה שיותר קשה זה הנושא, זה איך זה שאנשים שבעתו בתורה ובשבת ובמצוות ובתארה ובכל, איך זה שדווקא הם הצליחו להקים מדינה. אבל מה לעשות... אתם מתעסקים בשאלות האלה? בוודאי, בוודאי. שדווקא עלה בידם להקים אותה מדינה? כן, כן, בוודאי. הספר אין בנו אמא בני סמכה עוסק בזה, והרבה... ובאמת, מי שפותח את ספר יחזקאל רואה שהוא מנבא בדיוק על הדבר הזה, והוא גם מסביר למה. הוא אומר, לא למענכם אני עושה, כי אם לשם קודשי אשר... אשר חיללתם בגויים אשר באתם שם. כלומר, כשעם ישראל מושפל, והשואה הייתה ודאי שיא ההשפלה, כן? אז הקדוש ברוך הוא מושפל, ואז הקדוש ברוך הוא חייב לקנא, הוא ברא את העולם בשביל מישהו שיתקדש שמו, הוא חייב לקנא לשמו, ואז זה לא בגלל שמגיע לנו, הוא אומר מפורש, לא למענכם אני עושה. אז תגיד לי, בן גוריון היה כזה וכזה, נכון, נו, אז מה, זה בגלל זה מה? תינוקות שנשבו אפשר להגיד, מבחינתכם? תינוקות שנשבו, זה נדון, תלוי מה, הדור הראשון זה, הדור השני כבר זה, הדור השלישי זה כבר... נשבות לקו זכות כמובן, זה הכוונה שלי, אנחנו, וזה באמת אחד הדברים יפים. תינוקות שנשבו זה מושג שהחזון השתבע בהלכה, לא הרב קוק. כן, שאתם כמובן תומכים מאוד גדול, כאילו כל העריה של ארץ ישראל. כן, כן, בהחלט. אז מי שמבין את זה, ואנחנו יותר מזה, מי שקצת בתפילה, מי שקצת בקי הרבה בתפילה, בתחנו בעיקר וזה, אנחנו אומרים לקודש ברוך הוא, עשה למען שמך, אפילו שאנחנו לא זה, אז ביקשנו, אמר, עודנו שאנחנו לא רואים, וביקשנו שיעשה למען שמו, והוא עשה. אז מה אתה רוצה להגיד עכשיו? לא, זה לא... לגמרי.
תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו, הרב אפשטיין, כבוד הרב. אנחנו, אם תרצו, התנועה הציונית הגדולה והמשפיעה בישראל, בהפרש די גדול, אם יורשה לי לומר, אבל הציונות שלנו, זה באמת, מי שבנה את התנועה, מי שעשה אותו, זה אנשים לא דתיים, וזה בסדר, והצלחתנו היא כמובן הצלחה של כל העם. הציונות שלנו, של התנועה שלנו כמובן, אני מדבר פה מכל מה התנועה, זה הציונות כמובן של הרצל, הציונות המדינית, וכמובן כל הפלגים האחרים שתרמו פה להתיישבות מהציונות הרוויזיוניסטית והמעשית וכן הלאה, אבל הציונות, ומכניסים גם למשוואה הזאת את כל אלה שלקחו אותו גם חלק, את המואלי, את הרב מואלי ואת ריינס, הכל בסדר, אבל זה לא הציונות שלכם. בסדר, אפשר להגיד שיש מוכר. הציונות שלכם זה הרמב"ן שעזב את הכל בביקוח ברצונו והגיע לארץ שלו פה. כלומר, הציונות שלכם זה אבן עזרא, אור חיים הקדוש, השלה הקדוש. לפני כל הדברים האלה שהגורס הזה ציוני. אז איפה הממשקים? איפה נקודות החיבור בינינו? בוא נגיד לנו, אנחנו בתקופה שאנשים רועשים וגועשים על זה שיש יותר דתיים וחרדים שיותר בדרך כלל ממשלת ישראל. איפה החיבור של שני הסוגי ציונות הזאת, הללו? תראה, אחד באמת הוגי הדעות שאנחנו הולכים לראות זה הרב יצחק ברויר, דוקטור יצחק ברויר, מי שמכיר, הוא היה מראשי אגודת ישראל, אנשים שהקימו את אגודת ישראל. עכשיו, הוא היה מתנגד גדול לתנועה הציונית, ועם זאת, בכל הכתבים שלו, הוא מדבר על זה, על הנושא של הלאומיות היהודית בצורה הזה, איך זה נסתכל? עכשיו, הוא איך שהוא תפס, הוא הבין שהרצל בא פה ליצור סוג של עם חדש, כלומר, הוא ליצור את העם היהודי שלא על בסיס התורה. וזה דבר שהוא, מבחינתו, אין כזה דבר. עם ישראל זה עם השם, אתה לא יכול ליצור זה. ולכן הוא לא יכל לתפוס את הוא לא היה מוכן לקבל את הדבר הזה שהמצע של עם ישראל, הבסיס של עם ישראל, לא יהיה תורת השם. והוא רצה להקים לאומיות חרדית אחרת. לאומיות יהודית שמבססת על תורה ומצוות. הייתה התנגדות אקטיבית לארצל באותם ימים. זה היה באותם ימים? לא, זהו. עכשיו, הוא זה היה יותר התנגדות יהודית. בתוך אגודת ישראל הרבה לא הבינו אותו, והרבה הבינו שהנושא הלאומי זה לא קשור אלינו, ולכן נוצר זה. אבל בפועל, מה שקרה, מה הרצל עצמו אחז, אני פחות מתעסק בזה, יש בזה, יש תקופות שונות. יש שאנחנו, כן, אנחנו בתנועה, דרך אגב, אתה דיברת על תודעה, הסברה, אותו דבר אנחנו עושים, אנחנו מנסים להסביר איפה כן הרצל ראה הרבה יהדות במדינת ישראל, איפה הרצל אמר שלפני השיבה לארץ ישראל, קודם השיבה ליהדות, הרבה דברים שנעלמו. אני מבין שחלק לעצור התפתחות גם. חשוב לנו באמת העניין הזה של לשים דברים במקומם, ובכל זאת, אז אתם לא מתעסקים בדבר הזה, אבל אתם שמים דגש על דברים אחרים. אז מה שקרה בעצם זה שהמציאות היא יותר חזקה מהכל. אגב, גם להבין את הנבואות, יש נבואות שאפשר להבין בכל מיני אופנים, כן? ואני חושב שהפירוש הכי טוב לנבואות זה המציאות עצמה, שאתה רואה שזה מתקיים. עכשיו, המציאות היא שעם ישראל, גם אלה שבאו לפה והפריחו את השממה, ואחרי הכל, כן, נוצר פה משהו, נוצר פה מדינה. העם היהודי לא מוותר על היהדות המקורית, היהדות של סיני, גם אלה שלא מדקדקים בכל המצוות, הבית כנסת שלהם זה בית כנסת אורתודוקסי, יכול להיות שהם כן הולכים, יכול להיות שהם לא הולכים, הם הולכים יותר, הולכים פחות, הם מבינים שזה היהדות המקורית, ומשם הם שאבו, גם אגב בן גוריון וכל חבריו שזה, הם למדו בחיידר, את הבסיס של אהבת הארץ, הם שאבו משם. הדור הזה שלט בהרבה דברים שלצערנו היום נלקחו לנו מחומר הלימוד, ובעזרת השם יעשו קאמבק. כן. אז בסופו של דבר, אחרי הכל, גם הציונות של הרצל תגיע בסוף לנקודה שהציונות, זה מה שאמרת, זה הרמב"ן, זה רבי יהודה הלוי, ואנחנו עם השם, זה הבסיס שלנו. התורה שלנו, זה חוקת האומה. אומרים, היהדות לא שייכת לחרדים, אני מסכים לחלוטין, היהדות שייכת לחילונים. יש בסיס שאני חושב שמאוד חשוב לחזור הדבר הזה בימי עזרא ונחמיה, מי שקצת מכיר גם את התנ״ך וגם את ההיסטוריה, הוא יודע שעם ישראל חזר והמצב היה, והיו נשואים נשים נוכריות ובקושי דיברו עברית, וזה היה ממש מצב לא פשוט. ועזרא הסופר קראת אמנה עם מי שרוצה, הוא אמר, יש איזשהו בסיס יסודי שעל זה אנחנו בונים את המדינה החדשה, שאז אפילו לא היה מדינה, היו את השלטון פרס, אבל את היישוב היהודי, את ההתקבצות הזאת, אנחנו חייבים לבנות על איזה משהו, אז הוא לא ממש צריך את המקום וחליפה, ואפשר גם לא לאכול קוגל. אבל הדבר הבסיסי של שבת, של נישואי תערובת, הדברים הבסיסיים האלה זה דברים שחייבים לאחד את כולם, מי שהולך עם כיפה, מי שלא הולך עם כיפה, זה דברים
שחייבים חייבים להגיע איתם לאיזשהו מקום שיבינו שאי אפשר לבנות את העם היהודי על מצע אחר, כי אם התורה זה לא הבסיס שלנו, אז באמת מה אנחנו עושים? ואנשים מתחילים באמת להבין את זה. אני שמעתי רעיון מזעזע ברדיו של עורך עיתון הארץ, הוא פשוט דיבר על ממש להקים מוסדות להחזיר אנשים בשאלה. הוא דיבר כמובן על לעשות את זה, שזה יתחיל הרעיון מתל אביב ואז יתפשט, כמו שאנחנו רואים, התערות הדלתתא, נכון? אנחנו רוצים אגוד כמובן מושגים מהחסידות, שההתערות באמת להיות אקטיביים, כמו החזון הציוני, באמת כמו אותם הרבנים גדולים שציינו מהאחרונים, באמת לעשות משהו אקטיבי, הפסיביות הזאת בגלות גרמה לנו להשפלה, כמובן בצון השם גרמה לנו להשפלה, אבל הנקודה היא שעורך עיתון הארץ, עיתון אליטיסטי, אני חושב לי להגיד דעתי האישית, כן, אנטי יהדות, ואפילו שציטטו אותו מעל לפי דעתי במחקר שעשו, גם פורסם בהידברות, מעל 2,000 פעמים על ידי גורמים נאונאצים, שכמובן פרסמו ציטוטים מעיתון הארץ בעשר השנים האחרונות, בא ואומר, שיהיה אנחנו מוסדות חילונים, שאנחנו נרחיק אנשים מהיהדות, ואז נרחיק אנשים מהיהדות, תודה רבה. וכמובן, ואז המראיין, כמובן מראיין מצוין, מרשת ב' כמובן מקשה עליו, אז אתה נגד היהדות, אתה לא אומר, לא, בעד יהדות, אבל כמו יהדות שאני רוצה. אבל בהתחלה הוא התחיל את כל הטיעון שלו, שבכלל שיש יהדות ויש חילון, זה היה פשוט מזעזע, הוא נכשל במילותיו וגמגם כל הרעיון, עורך של עיתון דגול, כן, במרכאות, ואני רוצה לשאול אותך את השאלה הבאה. אז מה שונה מכם החרדלניקים? אתם חרדים, אתם כמובן דורשי ציון, בדיוק כמו של הפלגים בציונות הדתית שמוסרים את נפשם, אז מה שונה מכם החרדלניקים? דבר ראשון, אני מאוד מעריך את החרדלניקים, אני לא חושב שבכל דבר צריך להיות שונה. השוני הוא בעיקר, אני חושב, בזה שאנחנו מבינים שצריך... חרדלניקים, אני מזכיר רק חרדים ציונים דתיים לאומיים. חרדים לאומיים. חרדים לאומיים, כן, בהחלט, כן. הם היו מוכנים יותר ללכת לשיתוף פעולה עם השלטון הקיים ושולחים את הילדים שלהם לצבא ולעוד... באופן שיטתי, כי יש גם חרדים בצבא אפשר להגיד וזה גודל משנה לשנה, אבל הם כשיטה, הם כחלק מהמערכת. הם כשיטה הם יותר מחוברים לתרבות הכללית מתוך סוג של אידיאל. אמנם שוב, בשנים האחרונות יש שם תהליך מאוד, כאילו, אם אתה רוצה את זה למוסדות של הר המור, מפלגת נועם, הם באמת הולכים מאוד לכיוון החרדי. אז... יש להם אפילו חומרות שאומרים להם שהם יותר חרדים מחרדים. יש דברים שכן, ובסדר, כן. אז נשאר הלבוש הקיצוני, ותוכות, למרות ששוב, הוא מבטא איזשהו משהו, אבל באמת, אני לא... אני לא חושב, אני חושב שיש מצווה... ההתנגדות החרדית הגדולה לציבור הדתי-לאומי היה בגלל... סוג של פשרות שמקיימים שחלק מהציבור הזה עושה בהלכה, חברה מעורבת, כל מיני דברים כאלה. עכשיו, עד כמה שהציבור החרדלי עשה איזשהו רוויזיה ובעצם חוזר לחרדיות. שיבר את הר המור, מרכז הרב וכן על זה עכשיו. כן, מבחינתי, הר המור ומרכז הרב הם חלק מהציבור החרדי, כמו שאני רואה. נראים קצת אחרת, זה לא משנה. אבל מאוד דומים בתפיסה שלכם התורנים. כן, כן, אני חושב. אז אני חושב שאנחנו לקראת סיום, כבוד הרב, אני אשאל כמה שאלות, אם תוכל באמת ככה לענות עליהם בקצרה, כמה אסוציאציות שחשובות, רלוונטיות לנו מאוד ככה על הדעת. קודם כל, אז עלייה לארץ ישראל, פתוחים השערים, כולם צריכים להגיע לארץ ישראל, נכון? ועידת סן רמו ולפני הצהרת בלפור מבחינתכם, שלושת השבועות כבר, שמנו מאז... אפשר להגיד אם בכלל היה איסור, אני לא חושב שהיה איסור בכלל. ויותר... וזה מה שמנע את העניין, וזה למה הרב טייכטל, כמובן בספרו, אם הבנים שמחה גם תיעד ממרתפי המוות או מגגות המוות, קצת לפני שהשמדה שלו באושוויץ, כמובן תיעד את הכישלון של העולם החרדי באי-עליית לארץ ישראל, אולי... בעיקר בהונגריה, אגב. בעיקר בהונגריה, כן, כן. כן, אולי בפולין... גור כן, אבל אלכסנדר דווקא, כי נעלמה מן העולם, כי התנגדו לעלות לארץ ישראל, אז זה הפתיון החזק שלו. אז כמובן לשיטתך, מה שהשאלה שלי? כן, אני חושב שאתה מדבר על נושאים שלוש השבועות, וזה נושאים אידיאולוגיים, אני חושב שהאמת הרבה יותר פשוטה. נוח לאנשים איפה שהם נמצאים. הם היו קצת טיפה יותר אולי גלותיים מהציונים? שיחזו בציונות הדתית והלא בגללה? גם הציונים החילונים בארצות שהיה טוב ליהודים פחות עלו, כלומר שם אפילו התבררו, כן, אני אומר, בוא נגיד את זה היום, ואנחנו גם אם תרצו וגם קדוש הציון יפעלו נגד זה, רוב עם ישראל היום לא יושב בארץ ישראל, וזה אנחנו היום יש גם הרבה היום שהם
בדיוק עלו, אבל הם נמצאים פה כמה חודשים, נמצאים שם, ולא קשה להגדיר את זה. אין שדיו, הרבה דיווחי מס גם למיניהם, אבל מה זה משנה? כי אם העון שאתה עושה בחול אצל מה שנקרא הגויים, ואתה משקיע אותו בארץ ישראל, מצווה מאוד גדולה. כן, למי שהחליט לא לעלות. ואנחנו כמובן גם לשאול אותך, הרב יואל שוורץ, זכר צדיק לברכה, היה פעל לחרדים שכן ילכו לצבא, שהתנאים מאפשרים זאת, כמה מילים עליו, מהשיתוף פעולה שלכם. כן, טוב, הוא ליווה אותנו ממש מתחילת דרכנו, הוא הופיע בכל ה... בוועידה האחרונה שלנו הגיע במסירות נפש, בקושי היה יכול לעלות לבמה. מדהים. יהודי מיוחד מאוד, בכל הבחינות. מייסדי הנחל החרדי. מייסדי הנחל החרדי. אין נושא שהוא לא כתב עליו ספר, אין נושא שהוא לא... הוא היה מסור לציבור בצורה בלתי רגילה, תמיד חכם עצום. והוא באמת, הוא הבין את הדבר הזה שהציבור החרדי פספס פה איזה משהו במסגרת המאבק שמבחינות רבות הוא היה מוצדק, כלומר, אולי הקהל הצעיר לא כל כך יודע, אבל הציבור החרדי היה בסוג של זן בסכנת הכחדה שקמה המדינה, ומה שכל גדולי ישראל, החזון איש ואחר כך הרב שך, מה שהיה חשוב להם זה לשמר את עולם הישיבות, שזה כן, אחרי שבשואה העולם של אירופה נחרב ופה בקושי היה משהו וזה. עסקו בשימור, לא עסקו בתנועת התשובה, התקרה רק אחרי מלחמת יום כיפור, אחרי שבציבור החילוני היה כמה זה, זה לא שבאו להחזיר בתשובה מישהו, כן, אבל... הם לא עסקו, כן, לא עסקו בקירוב מן הסתם. לא עסקו בקירוב. זה היום, דרך אגב, חב"ד עושים ביתר סט בהצלחה מודל, מילה לחסידות חב"ד ועל הרבי מלובביץ', משהו שאתה יכול, כן, העניין שלי מסירת שטחים, משהו שאתם מאוד רואים עין בעין. כן, בהחלט, הנושא שלי מסירת שטחים, כן, למרות שגם בחב"ד, אגב, אחרי ששת הימים הוא... הוא עושה שלפני ששת הימים הוא היה מאוד קנאי, מאוד זה, ודיברתי אתמול עם איזה חסיד גור חשוב מראשי האגודה שלנו, שהוא קצת קשור גם לחב"ד. עכשיו אמרתי לו, מה קרה שלפני ששת הימים הוא דיבר בצורה קנאית, אחרי ששת הימים, אז הוא שאל את אחד מחשובי חסידי חב"ד, למה הוא סובב את ההגה אחרי ששת הימים? הוא אומר, מה אתה רוצה, הקדוש ברוך הוא סובב את ההגה? כלומר, בשנים הראשונות של המדינה, הרבה חשבו, מי אמר שהדבר הזה יחזיק מעמד בכלל? היו, בסדר, אחרי ששת הימים, אנשים הבינו שקרה פה משהו הרבה יותר משמעותי. הבינו כולם מה זה רצון השם, שנותן לנו מתנות כאלה גדולות, גם לא ששאפנו להגיע אליהם לצערנו. כן, כן, מישהו יודע מה שעה בששת הימים. אנחנו מתפעלים דבר מסוים, והפעולות שמתבצעות. כן, התחננו מחוסיין שלא יתקוף אותנו כדי שלא נצטרך. בסוף קיבלנו אוצר מאוד גדול, אוצר גלום שלצערי לא ידענו להעריך אותו, וזה גם מוביל אותנו לשאלה האחרונה. אנחנו פועלים, ואם תרצו, כמובן, ליצור אליטה חדשה, שתהיה ציונית, שתהיה אוהבת ארץ ישראל, ביטחון פה בארץ ישראל, בארץ אבותינו, וזה מאוד מאוד חשוב לנו העניין הזה, ויש גורמים שרוצים למנוע זאת, גורמים אנטי-ציונים שהם שולטים היום בחלקים גדולים בעולם המשפט, בעולם האקדמיה, בעולם התקשורת, איך הם פגעו בכם? זאת אומרת, למרות שהם לא חלק מהעולם החרדי ואפילו לא קרובים לזה, אפילו יוצאים נגדו בצורה לא פרופורציונלית וקצת מסיתה, איך הם פגעו בכם ואיך אתה רואה את השינוי שעומד להתרחש בעזרת השם עם הממשלה החדשה? כן, אתה שואל החרדים באופן כללי, כן, כן, זאת אומרת, כן, איך הם בעולם החרדי, איך הם נתפסו כל הזה, איפה הממשק עובדים אם תרצו בלנסות למגר את התופעה של הפוסט-ציונות והאנטי-ציונות? אז הם ודאי, אגב, הם מבינים מצוין מה שלא כולנו מבינים, הם מבינים מצוין שהמאבק על דמותה של המדינה והמאבק על ארץ ישראל זה מאבק אחד, זה לא שני מאבקים. הקרן לישראל חדשה, שחשוב להקפיד לקרוא להם ככה ולא הקרן החדשה לישראל, כי זה תרגום הרבה יותר מדויק ומעיד מה הם רוצים. יושב ראש התנועה והמנכ״ל שלנו מתן פלג תמיד מתקן אותי שאני עושה את התנועה הזאת. כן, הוא תמיד מתקן אותי. כן, אז הקרן ישראל חדשה יש לה, זה ממש יש לה כמו מזלג כזה שצא שני שני, אחד הולך על הזהות היהודית ואחד הולך על הנושא של ארץ ישראל. בזהות היהודית ודאי חלק ממה שהם חשוב להם מאוד זה לקעקע את החינוך החרדי, את החינוך שבאמת לא מושפע מכל מיני רעיונות זרים, ובוודאי יש על זה מאבק מאוד, והם פועלים בתחכום, אז לא כולם מודעים, אבל מי שמודע מבין שיש פה מאבק מאוד חשוב, ומי שמבין את התמונה הכללית מבין שהמאבק על הארץ, המאבק על זה אותו מאבק, והמאבק על הארץ, המאבק על הזהות היהודית,
אנחנו רואים עין בעין בעניין הזה, ואנחנו גם כמובן דעת גם לדבר בשבחו של הספר מדינה למחירה, אפילו הרב יהודה אפשטיין קרא אותו, ואני מאמין שבעולם החרדי ולשאר ביהודו בזה גם קראו אותו ככה מהצד, ככה שהם לא לומדו תורה, וזה חשוב לנו לשמוע את זה. ממש במילה אחרונה לקראת סיום, ממש בסיום, הבן ידידיה אפשטיין עושה חייל, אנחנו עוקבים אחריו בתנועת אם תרצו, ממש מוסר את נפשו לדווח מהשטח, לעשות עבודה עיתונאית איכותית, לשמור על הביטחון של היהודים בבירתנו הנצחית, ככה מילה עליו ככה כן, ידידיה הוא ילד יקר, ממש כל כולו מסור לטובת הכלל. באמת הוא עושה עבודה מאוד חשובה, וכי רצון ש... תעקבו אחר ברשת החברתיות, אני אישית עוקב אחר, ואני גם מראיינים אותו בתקשורת המיינסטרים, הוא עושה פשוט עבודה נפלאה, בחור נער, בחור לומד בישיבה, ומוצא את הזמן באמת גם מהחינוך הנפלא שהוא קיבל מהרב יהודה, למסור את נפשו על הביטחון של היהודים ושלמותה של ירושלים בירתנו הנצחית. אז יש לך תודה רבה הרב יהודה, זה תענוג שבאתם לסלון למחשבה ציונית, ובעזרת השם, הגאולה תגיע בעזרת השם, מאחיזתנו בציון, אלוהי ארץ ישראל.